כאן על עצמו את האתגר של אימון האלופה. בינתיים הוא עומד יפה באתגר הזה. היום נפו קשטן ושחקנה בבני יהודה. אילן לזרוביץ' מביא את השערים מהמשחק הזה. בני יהודה בכחול לבן, יוצא להתקפה ראשונה בספרת טוב בדקה הראשונה, רון נחמן מחשיב את עופר לוי על קו הרחבה, השופט שואל דאוד נורא כדור חופשי, סביב בני יהודה, הנה עופר לוי המגן התוקף, שר מזרחי עם הכדור, 1-0 לבני יהודה, למרות שכדור שר מאחורי הקו, שואל דאוד משמר על האמצע, מועדי בני יהודה שמחים, ויש כאלה שמשדרים את השער בשידור חי בפלאפון, הביתה. הוא המשיך לנגוש בדקה ה-18, סוגר גרסים את הזדמנות מצוינת, מסתפך שם קצת משתהה, ובסוף באמת שער השער. גרסים חוזר עתה של כושר, בדקה 26, חזרת העולים בהתקפה הראשונה מסוכרת שלה, איציק זוהר מקבל את הכדור, וקובע אף אחד. איציק זוהר עם שערו השני העונה, הוא מקפיץ אותו עדי מכבי תל אביב. בדקה 29 עוד התקפה של מכבי תל אביב, כדור מגיע לאלון דרומר, על העמוד. בוא נגיד פה, יכול קצת לנשום מהכדור החזק הזה. דקה 35 עוד התקפה של מכבי תל אביב, קשנצב, והפעם גולי במקום, עודד, והגנת בני יהודה מפיקה לקרן. מנג'ר בני יהודה גרונמן והמאמן רמי לוי בוערים בשחקנים לסגור יותר טוב את מכבי תל אביב. וזה אכן מדרבן שחקני בני יהודה, דקה 37 כדור לשר מזרחי, ובעמוד, רק אחת. מזרחי לא הצליח בסדר השני. דקה 44, הזדמנות טובה למכבי תל אביב, כדור לאיציק זוהר, הוא בועט פנימה, אבל הפיכה של רוב קשטן מוקדמת מדי, השופט שואל והוא חוסר את השער בקרב נבדל, איציק זוהר ורוב קשטן באים בטענות של הכוון שייר תדון, ומגרש אותם לטענתו, היה שם נבדל. בפתיחת המחצית השנייה, בפתיחת בני יהודה לשלוח בקר, שוב הזדמנות לשר מזרחי, הוא לא בערוב, וגם הפעם היא לא תצליח, עדיין 1-1. ואז כבר הדקות הגדולות של מכבי תל אביב, בדקה 57, כדור לעבר אבי נימני מרים את הראש, רואה טוב את קשנצב, 2-1 למכבי תל אביב, שער שני ליבגני קשנצב, החלוץ המסוכן של מכבי תל אביב. מכבי תל אביב לא נעצרה גם בזה, דקה 77, עוד התקפה, כדור לקלינגר, 3-1 למכבי תל אביב. שער ראשון לניר קלינגר, העונה, הקפטן הלאומי, והוא מקבל את החיבוק מאלון דרומר, הוא מקפיץ את הקהל של מכבי תל אביב, הם מריצים מקום ראשון. 3 דקות לאחר מכן, עוד התקפה של מכבי, כדור מצוין לקלינגר, עובר את בוני גינצבורג, 4-1 למכבי תל אביב, שער של קלינגר, במשחק שער של העונה, והקהל של מכבי תל אביב יודע, עכשיו זה ודאי, הם במקום הראשון. אני חושב שהכדורגל הישראלי אחרי המפלות שנחלנו באירופה בחודש האחרון לא נשאר לנו הרבה אלא להתרכז בליגה שלנו. אני חושב שזו ליגה מעניינת, אני לא יודע אם זה רמה הכי גבוהה שיש, בטוח שלא ברמה האירופאית, אבל לא נתנו ברירה להתרכז בליגה, וכקהל הכדורגל הישראלי מעניין אותו, ואני חושב שסך הכל להתקבל צורה די טובה. ומיד אחרי הפרסומות מראה די נדיר, אוהדים מאושרים של הפועל תל אביב.